הגיע הטנדר ונעצר 40 מטר דרומית מהשיח. מתוכו יצאו כמה מחבלים, תפסו שם איזה בחורה. אני זוכר שהיה כזה מין חצי מעגל סביבה, ואחד מהם כאילו אנס אותה. אני זוכר שהמכנס שלה היה למטה, כזה עד החצי, והוא מאחוריה, וכאילו זה היה כזה... אבל לא משנה, בקיצור... So you actually saw his body moving and you knew what it was? כן. כשרואים אונס, אז יודעים שזה אונס, כאילו, זה לא... הם עשו מה שהם רוצים. לא היה חוקים. שוהם שהיה לידי, הוא אמר כזה, הוא דוקר אותה, הוא שוחט אותה, משהו כזה, ואני לא רציתי להסתכל. וכשחזרתי חזרה, כשהסתכלתי עוד פעם, היא כבר הייתה מתה, היא לא... הוא עדיין המשיך בזה. הוא אנס אותה גם אחרי שהוא שחט אותה. שהלוואי והיה לי האפשרות להציל אותה, שהלוואי שהיה לי נשק, כי אם היה לי זה... הייתי מסתער עליהם ומנסה להציל אותה.